שלום לכל הצופות והצופים היקרים, משה דיאלקטיק יזרעאלי נמצא אתכם בסרטון יומי, היום אנחנו לצערנו, אנחנו מדווחים על התאונה הקטלנית הראשונה שרכב סייבר טראק מעורב בה. עכשיו אין הרבה פרטים, אני יכול להגיד לכם, אני אקריא לכם כל מה שאני יודע על הנושא הזה, אבל הנהג טסטה טראק, הוא שנהרג בתאונה כנראה, כנראה, מנסיעה מופרזת, במהירות מופרזת, אוקיי? עכשיו לפני שנגיד כמה מילים, לטסלה כמו שאתם יודעים יש רקורד מאוד מצוין בכל הנושא של בטיחות, כל הנושא של הבטיחות יש לה רקע, רקע מאוד מצוין, <אח> חמישה כוכבים גם במכוני התקינה האמריקאים וגם במכוני התקינה האירופאים יורו אנקאפ, אבל הסייבטרק עדיין לא עשה מבחן ריסוק של צד שלישי, מה שנקרא independent entity, על ידי UN N-CAP, זה לא יהיה, אבל בארצות הברית, משרד התחבורה או כל מיני, עדיין זה לא, זה לא קרה, אבל הוא לא עבר מבחני ריסוק בדרך טסלה עצמה, אנחנו עשינו סרטון בנושא הזה, עכשיו אני רק רוצה, רוצה להגיד לכם שאני uh, נסעתי בסייברדג והיה לי אותו במשך 24 שעות, שכרתי אותו ולהגיד uh, שזה רכב בטוח זה understatement הייתי אומר. עכשיו במצב שלו יש בערך 15 עד 20 אלף uh, רכבי סייברדג שמסתובבים בארצות הברית לכן אתה רואה אותם ואתה יודע שזה קורה והיו כמה תאונות, היו כמה תאונות קטנות uh, אבל התאונה הזאת uh, שהתרחשה שם במחוז צ'יימברס בטקסס שכפי שדווח על ידי שוטרי המחוז הזה, הסייברטרק איבד שליטה מסיבה שאינה ידועה, אוקיי? הוא ירד מהכביש והתנגש בתעלת בטון, אוקיי? עכשיו לאחר התאונה הסייברטרק גם התלקח, אז כמו שאמרנו אין הרבה, אין הרבה פרטים, הנהג כמו שאנחנו יודעים הוא נהרג, נהרג במקום וזהותו עדיין לא פורסמה אני חושב שהיא ידועה, אבל לא, היא עדיין לא פורסמה, וכמובן שהמשטרה והרשויות חוקרים את הנושא. עכשיו, זה כמובן מצב טרגי. כמו שאמרנו מקודם, טסלה ביצעה הרבה מבחני התרסקות, אבל משל עצמה. ו... וכמו שאנחנו יודעים, טסלה, אחד הדברים החשובים ביותר שיש לטסלה, זה היה, כמובן הבטיחות. אבל קשה, לה, קשה לדעת מה קרה. אני, עכשיו, אני יכול להגיד לכם דבר אחד, זה לא... ב... הוא לא היה באוטו פיילוט כי אוטו פיילוט עדיין לא אה, זמין בטסלה סאברדרק אבל אפשר לרכוש בטסלה, כלומר טסלה סאברדרק מגיעה עם אה, אה, קרוס קנטרול אז יכול להיות שהוא היה בקרוס קנטרול יכול להיות שהוא נרדם אי אפשר לדעת מה, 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 מה סיבת התאונה עצמה אבל כמו שאמרנו, זה בטוח לא אוטו פיילוט כי אין את זה, תמיד שיש תאונות של טסלה מיד קופצים לאוטו פיילוט ומתברר שזה בסוף לא היה הנושא בכלל. אז זהו, זה הנושא, אנחנו נעקוב אחריו, זה מאוד מצער כמובן, אנחנו נעקוב אחריו ורק נגיד שטסלה כן, סייברדרה כן יכולה להיות מעורבת בתאונה. אוקיי, לא עלינו, תודה שצפיתם ונעדכן.